אנשי המדע שהתחילו לחקור על חלומות רק לפני 100 שנה, היה שינוי הדרגתי. בהתחלה עד לפני 100 שנה כל הציבור המשכיל אמר שתופעת החלומות היא דמיונית, חסרת משמעות ואין לה שום פשר. סתם שטויות שבן אדם חושב חולם ביום. לאט לאט הם ראו את זה בתור חלומות שהתחילו להתקיים ולהתגשם, והתחילו לראות שבאמת יש כאן איזה עניין, ונפתחה מחלקה מיוחדת לסוגיית חקר החלומות. והתחילו לחקור את כל החלומות ולא הבינו שתי דברים. דבר ראשון, למה בן אדם יושן, דבר שני, למה בן אדם חולם. למה הוא צריך לישון? יש תפיסה שנקראת אבולוציה. תפיסת האבולוציה כפרנית, אבל תפיסת האבולוציה אומרת שהטבע, גיפטר אלוהים, לא משנה, שהטבע מצייד את ברואיו בכוח לשרוד. שרידה. לכן הדוב הלבן בכתבים יש לו כזה שומן גדול וכזה פרווה עבה שהוא בתוך המים הקפואים והוא לא מרגיש. לכן חפרפרת יש לה כאלה ציפורניים חזקות כדי שהיא תוכל לחפור ולמצוא לעצמה מקום מסתור ואוכל. לכן כל אחד מהטבע, כאילו הטבע, זה הקדוש ברוך הוא השתבח הבורא, צייד את כל ברואיו במה שהוא צריך כדי לשרוד. זה תפיסה אבולוציונית. הפך מאבולוציה זה דוולואציה. זה מקדם שנקרא דוולואציה, זה מקדם סיכון למי שיושן. למה? כשאתה ישן אתה חשוף לפורענויות. כשבעל חי ישן, בקלות תופסים אותו, טורפים אותו. אז למה צריך לישון? אותו דבר שבן אדם, למה בני אדם ישנים בכלל? אם היו ערים כל הזמן, היה להם יותר זמן ללמוד תורה? כן. יותר זמן לעסוק מצוות? כן. אז למה צריך לישון? אותו דבר כל בעלי החיים. הרי זה כבר לא מקדם של אבולוציה, זה מקדם של דוולואציה. למה הטבע נתן לכל הבעלי חיים לישון? זה החקירה הראשונה. למה צריך לישון? למה צריך לישון? והחקירה השנייה הייתה, למה אדם בכלל חולם? איזה תועלת יש בזה? אולי כשבן אדם חולם אז יש לו איזו התארות, קטרזיס ככה. יש מודע ויש תת מודע, זה הקופסה השחורה. כל הפוביות, הפחדים, ההתעללויות, שהאדם היה ילד קטן, כל הדברים, התאוות שלו שהוא לא רוצה לדבר עליהם, כל הדברים מוסתרים בקופסה השחורה שנמצאת כאן במקום הדעת, שנקרא תת מודע. כשהוא ער, conscious, אז המודע שלו נותן לו הבנה מי אני, איפה אני גר, לאיזה עם אני שייך, יש לו את התת מודע שלו. כשהוא ישן זה שוקע, ומה שצף ועולה למעלה לתוך החלום זה למעשה כל הקופסה השחורה עם כל העניינים שלו. מה זה קשור להישרדות של בני אדם? למה בני אדם חולמים? זה שתי המחקרים העצומים שהם חקרו. בחז"ל אנחנו מוצאים סתירה. פעם אחת הם אומרים חלומות שווה ידברו, באמת חכי בלש, כל שטויות, לא צריך כלום. ופעם אחת חז"ל אומרים בחלום אדבר בו. אז משמע, כל הסיפורים שיש לנו בתורה על כל אלה שחלמו חלומות, משמע זה חלומות אמיתיים, בחלום המדבר בו. אז תחליט, שווה ידברו. אפילו חז"ל אומרים, חכה האדם 22 שנה כדי שחלום טוב יתקיים. והיו פוסקים, היו כותבים את החלומות שלהם על הפנקס, 22 שנה חיכו שהחלום הזה יתקיים. נו מה? אז חלומות משמע יש בהם ממש, אז איך אתה אומר שווה ידברו? קושיה, זה חז"ל מביאים את הסתירה הזאת. מרן הבן איש חי כותב בלשון חכמים חלק ב' סימן ל"ב, תיקון למי שהתגלגל בדומם ובא בחלום ואמר לו תשמע אני תקוע פה בסלע הזה, תעשה לי טובה, תעשה לי תיקון. האם זה שטויות או לא? בן איש חי אומר זה לא שטויות וצריך לעשות תיקון לנשמה הזאת. מה הוא הבין? שאין פה שווה ידברו, יש כאן בחלום אדבר בו. רוחות מספרות של רבי יהודה פתיה, עמוד 194, הוא כותב שבן אדם נפטר מהעולם והוא במצב ביש, הוא יבוא בחלום לאחד מקרוביו ויבקש שיעשו לו תיקון הנפטרים. והוא כותב פעם אחת יצא שעשינו תיקון זה 13 פעמים עד שנראה בחלום שהוא קם מחוליו והתרפא ולבש בגדים וידענו שהכניסו אותו לגן עדן אחרי שעשה תיקון הנפטרים. ופעמים הנפטר בוש ונכלם להראות עצמו בחלום משום שהוא ערום ויחף ואנשי צבא סובבים אותו, כי כל זה הם משלים בחלום להראות שמצבו על הפנים. והוא לא יבוא בחלום לקרוביו הראשונים, הוא מתבייש, אז הוא בא לחברים רחוקים, ואז הוא נראה, אם רואים אותו בחלום עצוב, עם בגדים מרופטים, שבור, מוכה, מדמם, עייף, תשוש, תדעו שמצבו ביש בעולם הבא.
צריך לעשות לו תיקון הנפטרים. לקבל, הילדים צריכים לקבל על עצמם לשמור קודם כל שבת, כשרות, נידה, זה מילתא דפשיטא. אבל אם הילדים גם ככה עושים את זה, צריך לעשות לו איזה תיקון. הבן אדם המצב שלו על הפנים. ואם הוא כותב שם הרב יהודה פתאיה, אותו אחד המכרים שלו לא סייע אותו, בסוף הוא יבוא לאחד הבנים שלו. ובהתחלה רואה אותו, אומר לו, מה המצב שלך אבא? איך אתה שם בעולם האמת? הוא אומר לו, טוב, מה אני אגיד לך? הוא לא ישר אומר לו, תשמע, מחלים אותי, גומרים אותי, שוברים אותי, מפרקים אותי. הוא מתבייש, אז הוא יגיד לו ככה בלשון רפה, וידע האדם שהאבא שלו צריך עזרה, כי הבושה והכלימה מהקרובים גדולה מאשר הרחוקים.